מקומות. יש לי סטודיו לקרמיקה וצימרים והשלים. אני צלמת ומעצבת גרפית. אני טלי מרמת נגב, אני עושה שוקולד בעבודת יד. אני חורזת חרוזים, יפנים. לאה וגדי נחימוב, חוות נאות. איפה אנחנו נמצאים פה היום? היום אנחנו נמצאים בפסטיבל ענק, שכל היצרנים, גם בענייני אוכל וגם בענייני אומנות, מהנגב הגדול והיפה, באים לראות לתל אביבים איפה הדברים הטובים נמצאים. פליטו מהליקר? מרשמלו, מצוקה? לא, אתה כן. יודע, אני לא יודעת. מקסים, איזה רעיון יפה. מגיבים כמו שרציתי שיגיבו, מאוד אוהבים, מאוד מתרשמים. עכשיו קצת חם עדיין, אני מחכה לשעות הערב, שאנשים ירצו קצת יותר לאכול שוקולד ולא רק לראות. כל הכבוד למי שיזם את זה. זה נותן לנו חשיפה טובה מאוד, רק שיקנו גם, לא רק יסתכלו עלינו. קרן מירה זו קרן פילנטרופית שתומכת בהרבה פרויקטים בנגב לפיתוח הנגב. אנחנו עושים המון אירועי תרבות בנגב. אנחנו מביאים כ-30-40 אלף איש לנגב במהלך השנה. והפעם החלטנו שאנחנו רוצים לתת טעימה לאותם אנשים הנגב פה למציגים, שהם ירגישו באמת שנותנים להם את הבמה הטובה ביותר. ואחר כך לחבר'ה שהגיעו, זה עבודה של, קודם כל עבודה מהלב, עם הרבה אהבה. להסתכל על כל פרט קטן, על כל שלט, על כל דוכן, לתת את התחושה הטובה. השקענו הכל גם בשביל תושבי הנגב, ובעיקר ככה כדי שיבואו ויהנו. כן, הגיע הזמן שהנגב יגיע למרכז הארץ בהיבטים החיוביים והנפלאים שיש בו, וזאת הפגנת כוח יוצאת מן הכלל. זה פשוט חשוב מאוד שכשידברו על פריחה וידברו על סגסוג וידברו על עתיד, ידברו על הנגב, והנגב מגיע לכאן לתל אביב להגיד את דברו, ואתה פשוט מסתובב כאן ורואה כל כך הרבה דברים שהיו מוחבאים הרבה מאוד שנים, והיום אנחנו יכולים לחשוף אותם כאן בתל אביב. זה יוצא מן הכלל. אנחנו פשוט הבנו שאם אנחנו לא נעבוד כולם, הקיבוצים והמושבים והערות הפיתוח והערים הגדולות, אם לא נעבוד כמקשה אחת ונשנה ונמתח את הפנים של הנגב וניקח את כל התוצאת הנהדרת שלנו ונביא אותה, היא תהיה חלון הראווה של כולנו. אם לא נעשה את זה, אז הנגב לא יקרה בו שום דבר. ושתדעו לכם כולם שבנגב קורים דברים נהדרים, פשוט דברים נהדרים.